תראו את הסרטון הזה. אלה דירות יוקרה בבטומי, קו ראשון לים. אני בטוח שכשאנשים קנו את הדירות האלה, הם הרגישו שהם מגשימים חלום. מקום יפה, השקעה טובה, נוף מדהים מול הים, אבל ברגע אחד הכל יכול להשתנות. תחשבו לרגע מה היה קורה אם בבניין כזה, בסדר גודל של 40 קומות, היה נזק משמעותי מהשריפה. עשרות דירות היו נשרפות. תחשבו על הסיטואציה שבה היה עומד אותו בעל דירה. ואם אין לו ביטוח מתאים, כל החלום הזה יכול להפוך לסיוט הכי גדול שלו. וזו נקודה שאני רוצה להעלות אותה. בין אם אתם בעלי דירות, בין אם אתם גרים בסחירות, שווה לרגע לעצור ולבדוק שאתם באמת מוגנים. ואני מדבר קודם כל גם פה בארץ, זה נכון בכל מקום בעולם. בעלי דירות צריכים לחשוב שהם מגנים איך הם מגנים על הנכסים שלהם, במקרה של נזק משמעותי. סוחרים צריכים להבין שבמקרים מסוימים הם יכולים למצוא את עצמם מתמודדים מתביעה אפילו מצד בעל הדירה, שלא נדבר על שכנים שנפגעו כתוצאה מהאירוע המתגלגל. עכשיו חשוב לי להדגיש, אני לא סוכן ביטוח, אני לא יועץ בתחום, אני באמת לא מבין בזה יותר מדי. אני גם לא ממליץ לכם על איזושהי פוליסה כזו או אחרת או מה בדיוק לעשות. אבל אני כן מבין שזה תחום שאסור לשים אותו בצד. המטרה שלי רק להציף את הנקודה שלדעתי יותר מדי אנשים לא חושבים עליה, ולעודד אתכם לפנות לאיש מקצוע, להסביר לו את המצב האישי שלכם ולוודא שיש לכם כיסוי שמתאים לצרכים שלכם. ועכשיו אני רק רוצה לשאול אתכם שאלה הכי פשוטה. אם מחר בבוקר יקרה חס וחלילה אירוע כזה בבניין שלכם, אתם באמת יודעים מה הביטוח שלכם מכסה? או שאתם רק מקווים שהכל יהיה בסדר?